Va me orer a Yara que de las otras le ricú. Que te rizó ricú. ¿Qué? תראה, יכול לבוא הרבה מאוד דברים. בדרך כלל מה שנותן לי השראה זה המוזיקה וגם המילים, כי יש המילים שלהם תוכן, יש להם עומק, זה נותן לי השראה. אבל הרבה מאוד פעמים מגיע לי איזה רעיון שאני רוצה להביא אותו לידי קוריאוגרפיה. אז למשל, סתם, פעם חשבתי על זה, למה לא לעשות ריקוד על קזבלן? כי יש סרט שנקרא קזבלן, okay. יש שם סיפור מאוד יפה, בוא נספר את זה בריקוד. אבל בריקוד בסגנון ישראלי. אז זה מה שעשיתי באמת, לקחתי את השירים, סידרתי אותם, ואני זוכר שאפילו עשו לי עיבוד, ופניתי למעבד המוזיקלי, כתב לי את הסקיצה, ובאיזשהו שלב התחלתי לעבוד, פתאום הרגשתי שחסר לי משהו, ואז פניתי לחזרה, אמרתי, תשמע, אני צריך לעשות פה איזה עצירה כזאת, כדי שיהיה מין ברק כזה במוזיקה. ואז הוא עשה לי את זה, ואז הרגשתי שאני באמת בונה את הריקוד בצורה נכונה, אבל בסופו של יום סיפרתי פה את הסיפור. אז עכשיו, גם בריקודי, אם אתה באמת, לפעמים יש לך רעיון של תנועות ואתה לא יודע איזה מוזיקה לעשות, אז לי היה מזל, היה לי נגנים שכתבו לי מוזיקות, במיוחד אורי כהן, היה גם מנחם קורן, מנטה ועוד כל מיני אנשים טובים שכתבו לי מוזיקות, עם רוטנה ועוד כאלה, אבל בסופו של יום, תמיד הייתי נהנה לשמוע את המנגינה ואת המילים שיש להם בתוך השיר, וזה מה שהביא לי את ההשראה. אבל לפעמים היה לי כבר ריקוד מוכן בראש, וחיפשתי איך לעשות את הקוריאוגרפיה, וזה גם יכול להיות, אתה יודע, זה הרגשה פנימית שלך, או זה משהו שקרה במדינה, ואתה רוצה לעשות עם זה משהו, כמו למשל, שעשיתי את היונה עם עלה של זית, שזה היה הריקוד שסיפר על השלום, ועל כמה אנחנו, בשביל להגיע לשלום, כמה אנחנו מאבדים דם, כמה אנחנו מאבדים אנשים, כמה אנשים נהרגים, למען השלום, וזה משהו שמאוד נגע לליבי, אז אני ביקשתי מאורי לכתוב לי מוזיקה מיוחדת שבה אני מבטא את האבל שלנו על החבר'ה האורחים, אבל בסופו של יום אנחנו שרים עם יונה עלה של זית של מדינת השלום, ורוקדים ביחד, ועושים את הדבר הזה שאליו אנחנו שואפים כל השנים, כל החיים, שאנחנו רוצים לחיות בשלום, בלי מלחמות, בלי כל זה. אז איך מכינים את המוזיקה, כאילו, עם מי אתה מדבר, איך אתה מסביר את זה, כאילו, מה כן. שאתה מחפש. אז בדרך כלל, אם אני לוקח מוזיקות מוכנות, אז אני מנסה את החיבורים ביניהם, כי אני יודע מה מתאים לי, ואז אני מבקש מהמעבד, שהמעבר יהיה מעבר תופים, שהמעבר יהיה עם כינורות כאלה שזה היה מה, או שיהיה חיבור, או שיהיה אחד בתוך השני, אני מסביר לו, כי זה תלוי מה אני רוצה לעשות בקוריאוגרפיה. ואז בהתאם לזה הוא בונה לי את המעבד המוזיקלי, בונה לי את המבנה הנכון. והרבה פעמים אני גם נותן לו חופש שהוא יביא את הרעיונות שלו, כי יכול להיות שהוא יביא את הרעיון מדליק, ואז אני נכון שינוי, אלך לכיוון אחר. אז זה דבר אחד. דבר שני, היה לי, כמו שאמרתי, זכות לעבוד עם אנשים שהם חיברו מנגינות. כן. אז הרבה פעמים, תוך כדי הריקודים שאני יוצר, הם חיברו לי את המנגינות. והרבה פעמים הם הביאו לי מנגינה שהם כתבו ואני על המוזיקה הזאת יצרתי, אבל תוך כדי עבודה אמרתי לו, תשמע, זה לא מספיק לי, אני צריך עוד מוזיקה, אז הוא כתב לי מוזיקה חדשה, ואז כשהוא כתב עליהם, תשמע, אני רוצה את הקצב אחר, שלא יהיה איתי שיהיה מהיר, אז הוא משנה אותה למהיר וכולי. אז יש אינטראקציה כזאת ביני כן. לבין המלחין, מי שכתב כן, את לא המוזיקה, משהו. אבל זה הרבה עבודה. והרבה מאוד פעמים אני מקבל סקיצה, ואחר כך שאני מקבל את הסקיצה, אני מתחיל לעבוד עם הלהקה, ואז אני רואה, זה לא עובד. זה לא מדהים. אני צריך לשנות את זה. בשני, אני בא לבחור שכותב את המוזיקה, או אני בא למעבד המוזיקלי ואומר לו, איך אני רוצה לשנות. תמיד יש לי בעיות עם המעבדים, כי הם משתגעים ממני שאני בא אליהם עם כל כך הרבה שינויים. אבל הם בסוף למדו לעבוד איתי, כי הבינו שביצירה, במוזה, אתה לא יכול לשלוט בזה, ובסוף אתה רוצה להגיע לתוצאה הכי טובה שיש. אני למשל, לקראת כרמל, כשהייתי עובד, אז היה לי תמיד איזה תמונת ציור, תמונת פתיחה. הייתי בא למעבד המוזיקלי ואומר, תשמע, אני רוצה שהשיר הזה, למשל, לקחתי את השיר עושה שלום. עושה שלום, ואיר אמר, אבל עשיתי אותו משהו אחר. עושה שלום, עושה שלום, עושה שלום, כזה מין מוזיקה אחרת. כן. כי מה שעשינו, נתנו לזה מקצב אחר, נתנו לזה אופי אחר, נתנו לזה מין סגנון קצת טיפה מרוקאי בתוך הסגנון הזה. ואז יצרתי. אני רגעתי את זה. אבל הדבר הזה, הוא לא היה כלום, ואני באתי אליו עם הרעיון, והוא יצר את זה. והיו עוד הרבה מאוד מנגינות מהסוג הזה, שאני באתי ושיניתי את הסגנון
המקורי שלו למשהו חדש, כדי שיביא איזושהי הברקה לבמה, כדי שיהיה יותר תנועה, יותר קצב, יותר שהוא רעיון שהקהל יתחבר אליו. אז זה דברים שצריכים להפעיל את הראש ולחשוב, ואתה יודע, זה לא מעבר עליך. לא, נכון. לפעמים אני כבר, אני זוכר שעשיתי איזשהו קוריאוגרפיה מלאה כהפתעה ליורם גאון, ושבועיים לפני באתי למעבד, אמרתי, תשמע, אני רוצה לשאול כמה שירים פה. מה, כבר עשיתי, כבר עשיתי, שינינו, כי בא לי מוזה לעשות משהו אחר ברגע האחרון. הייתי חייב לשנות. זה לא שיש לך תזמור את זה, אתה אומר, אוקיי, נשנה אותי תזמור. זה הקלטות, זה אולפן, זה כסף, זה הרבה השקעה. אבל לפעמים בהם ברבי של אבי, דבר הכי טוב שיש, כן. צריך לעשות את הדבר הזה. זה עבודה שצריכים לעשות. זה לא כן. פשוט. ומה הסיבה שהרפרטואר שלך מאובן כל כך? כאילו... תראה, כמו שאמרתי קודם, היה לי את הזכות להכיר כל כך הרבה סגנונות של עדות ישראל בטבריה ובכלל, בכל מקום. ובגלל זה אני רציתי לגוון, אני רציתי לתת את כל הצבעים של העדות שיש לנו בארץ. וגם סגנונות בחול, אני רקעתי גם ג'אז, אני רקעתי בלט מודרני, רקעתי בטח, רקעתי קלאסי, רקעתי שיעורים, הם קלאסיים, ילדים ביסודי. אני עשיתי את השיעורים כדי להתפתח, כדי להיות מקצועי כמה שיותר. אז היה לי את כל הדברים האלה בתוך תוכי, ורציתי להביא אותם לידי ביטוי. אז עשיתי, למשל, מזה שהייתי עם כל הטורקים האלה בסגנון של הלדינו, אז עשיתי ריקוד הלדינו, עשיתי איזה ארבעה ריקוד הלדינו, עשיתי ריקוד מרוקאי לסרט טיפת מזל, עשיתי ריקוד מזרחי, עשיתי דבקה, עשיתי חסידי, כמה ריקודים חסידים. מה אתה הכי אוהב? כולם היו בניי, אבל אני... אוהב ריקודים מאוד, יש לי, האמת היא שאני קשה להגיד את זה בעצם, כשאני אומר את זה עכשיו, באתי להגיד, בא לי להגיד שאני אוהב ריקודים אנרגטיים, כמו למשל עשיתי את הריקוד בכל הקרן, אז עלה לי רעיון לספר את כל הסיפור של, טו באף, שאיך שבאים לקרבים ופוגשים את הבחורות שם, ואיך שעושים את, את היין בגז וכל הסיפור הזה. אז אורי כהן כתב לי מוזיקה ממש מחרוזת של מוזיקה מטמטמת לדבר הזה, ועשיתי ריקוד שמספר את הסיפור הזה. אז אני אומר, תמיד היה לי את האמביציה לעשות דברים שהם מספרים את כל מה שהעם הזה עבר, גם סיפורים מהתנ"ך, כי אני מאוד מחובר לתנ"ך, גם אני מחובר למסורת, הרבה סיפורים של מסורת. אז הבאתי את כל הדברים האלה לידי ביטוי בריקודים שלי. המזל שלי, שכמו שאמר לך, רקעתי הרבה סגנונות, אפילו רקעתי קרקטר, רקעתי ריקודי אופי. אז תמיד יכולתי להתפתח ולעשות ריקודים בסגנונות אחרים, ולהשתמש באלמנטים שלמדתי בריקודי אופי, בקרקטר, אבל להביא להם את הסגנון שלי. תמיד כשעשיתי ריקודים, חיפשתי אם אני באמת מצליח להביא לשם את הסגנון שלי. בזמנו קראו לזה ממניזם, כאילו סגנון של אמן. אז אני ניסיתי להכניס לשם את הסגנון שלי כמה שיותר, גם בריקודי עם וגם בריקודי המחול. ספר לנו על מזמות או סיפור מיוחד מהריקוד, משהו? אני יכול לספר לך על, על המשמעויות שיש בריקודים שלי. בוא ניקח ריקודי עם. ניקח את שירלי כנרת למשל. שירלי כנרת, אני גרתי בטבריה. אז אני מכיר את הכנרת כמובן. אני מכיר את הדייגים בכנרת. אז שם סיפרתי את הסיפור על הדייגים שעשיתי את הריקוד הזה. כאילו זכרתי שהדייגים היו הולכים עם מגפיים כאלה כדי להיות במים. אז היו יכולים עם מגפיים, והייתי עשיתי ריקוד, התחלת הריקוד זה משחיל כמו דדקה, בגלל המגפיים. אחר כך עשיתי תנועה עם הידיים שמושכים את הרשת, כי זורקים את הרשת ומושכים אותה. אחר כך עשיתי תנועה עם הגלים, עם הרגל, עשיתי תנועה שעולים למעלה על הגולן, מסתכלים מהרמת הגולן, על הכנרת. ואחר כך שירים, השיר לי כנרת, אז עשיתי כמו מוכרים חד ומבסוטים, מתחילים לשיר. אז כל הדבר הזה בא לידי ביטוי בתוך הדבר הזה, בתוך תנועות האלה שעשיתי לריקוד הזה, לשיר הזה. הריקוד הזה מביא בתוך התנועות שלו את הסיפור של השיר. אבל למשל, אנחנו הרועים. גם כן, זה ריקוד שהוא מבטא את כל הסגנון הזה של הרועים, של העדרים, של הקפיצות, אתה מקפץ בערים, לא יודע, ממקום למקום, מעל הסלעים וכו'. אז אתה רואה את זה בתנועה הזאת של הריקוד שיצרתי.
אז אני בכל ליקוד שלי ניסיתי להכניס פנימה את הסגנון לתוך איזשהו סיפור בתוך הליקוד. זה בנקודה, בלהקות בחול בכלל, כמו שאמרתי מקודם, עשיתי את זה בריקוד היין, עשיתי את זה בריקוד אקסודוס, סיפרתי את הסיפור של אקסודוס שאתה מכיר, מהסרט שעולים למדינה וכו', ויש את המלחמות ויש את כל הסיפור הזה שקורה שם. אז את כל זה בא לידי ביטוי בתוך הריקוד, או שלקחתי את קרר לגן, אז סיפרתי את הסיפור שטוב והחולב עם כל המנגינות היפיפיות שם, הכנסתי את כל הסיפור הזה פנימה. אתה יודע, אי אפשר להכניס את הכל, אבל הכנסתי אלמנטים, הכנסתי כיוונים, הכנסתי דברים, עשיתי ריקוד צועני שמספר את הסיפור הצועני של, בתוך השירים של ירדנה ארזי, עשיתי מחלוזת כזאת יפה שמספרת את זה, עשיתי ריקוד ריקודים מזרחיים שמספרים סיפור, עשיתי ריקוד אורות הכפר, שהוא מספר את הסיפור של כפר, מין כפר כזה מזרחי, ערבי והיהודים מסביב, כאילו, כל הסיפור הזה של האווירה הזאת של הכפר. תמיד אני מנסה להביא את בתוך הריקודים שלי איזשהו סיפור שיבוא לידי ביטוי בתוך הריקוד. למשל, יש לי את הריקוד שנקרא הורה מהסרטים, אז סיפרתי על כל מיני סרטים שהיו, זאת אומרת, בתוך הריקוד, כאן הבאתי סיפורים מתוך סרטים של ישראלים, שבהם בא לידי ביטוי התנועות האלה שמספרות את הסיפור של הסרט או את הסיפור של השיר שקיים בתוך בתוך הסרטים האלה. תמיד איכשהו מצאתי, או למשל ריקוד תופים ומחולות, אז השתמשתי בתופים, תופי מרים, כמו התנ"ך בזמנו, והשתמשתי בתוף כאילו שזה בעצם התוף הזה הוא בעצם כמו בן זוג שלה. אתה מבין? לא רק תוף של התוף, אלא כמו בן זוג שלה. למשל, כשעשיתי ריקוד ציפור שנייה, אז היה שם סיפור עם זה שכאילו אני מדמה אותם למין או בני אדם, או חיות, או לא חשוב מה, שהיו שם ארבע בנות ושלושה בנים. עכשיו, כל פעם שבת אחת הייתה בלי בן, היא מתחילה לקסוס, כאילו היא הולכת למות. למה? כי מי שהיה שר החיים שלה זה הבן. הבן הוא כמו הנשמה שלה. ברגע שהבן לא איתה, היא מתחילה לקסוס. היא לא יכולה לחיות יותר. אז זה היה הסיפור בתוך הליכוד. לכל ליכוד יש איזשהו סיפור שאתה מביא אותו לידי ביטוי. יש לי שאלה טיפה קשה, מהריקודים, הריקודים שלך. יש ריקוד שאתה הכי אוהב? כי אתה עשית המון, לא יודע כמה. עשיתי הרבה מאוד ריקודים, אני מאוד אוהב את כל הריקודים שעשיתי. מהריקודים שלי, אני לא יודע להגיד לך מה אני אוהב, אבל אני אגיד לך מה אני אוהב מכל הריקודי עם וריקודי זוגות. מיאנקה ללוי, אני יכול להגיד לך איזה ריקוד אני אוהב של יאנקה ללוי. הריקוד נקרא החיננית. זה מנגינה יפהפיה וריקוד נוגע ללב. וזה אחד הריקודים שאני הכי אוהב בריקודי הזוגות. של ריקודי עם.